ראשיים, דגל המדינה ודגל צה"ל, מידי פיקוד הצפון שהחזיק בהם למשמרת בשנה היוצאת, לידי אגף הטכנולוגיה והלוגיסטיקה בצה"ל שיחזיק בהם למשמרת עד לשנה הבאה. We now proceed to the act of handing over of the standards, that of the State of Israel and that of the Israel Defense Forces, from the Northern Command of the IDF, which has kept them for the past year, to the Technology and Logistics Wing of the IDF, which will keep them till next Independence Day. חוליות הדגלים הראשיים, קדימה, צעד! וגם המעמד הזה מן הימים שמצעד צה"ל צעד בירושלים ובמקומות אחרים בארץ. אני למשל זוכר את המצעד צועד ברחובות חיפה, וגם את המסע החזרה לתל אביב ברכבת ישראל, שידעה אז הרבה עדנה. בכל מקום המצעד כבר לא צועד, ולא רק מטעמי חיסכון, מצעדים צבאיים כבר לא, איך נאמר, לא כל כך באופנה, אך המסורת היפה של העברת הדגלים למשמרת נותרה על כנה. והשנה הכרה באג"א, אגף התכנון והלוגיסטיקה של צה"ל, וזה בהחלט מעיד על כך שצה"ל מעיף מבט למאה ה-21, צבא של מחשבים והייטק, ועם הצורך באה גם ההכרה. פיקוד הצפון מעביר את הדגלים למשמרת. חוליות, עמוד! דגלנים, תפוס מקום. משמרות, דגל, סק! משמרות, הכתף, סק! דגלנים, תפוס מקום. חוליות הדגלים הראשיים, קדימה, צעד! ועכשיו כל היחידות כולן כאיש אחד, וגם משמר הכנסת עוד מעט במצעד ראווה מתמזגים ומתאחדים כמחנה הומוגני אחד, ללכת כולם אחר הדגל, דגל המחנה, והמשמעות ברורה כמובן, כולנו מאחורי הדגל. Hatikva. Ladies and gentlemen, please rise for our national anthem, Hatikva. המסדר ידגל את נשקו. דגל, סק!
המסדר יחטיף את נשקו. החטף! שק! המסדר ינוע בשדרת מסע מימין. חוליית הדגלים הראשיים מובילה. מסדר, חוצה, פנה! מסדר, קדימה, צעד! כל דגלני היחידות ומשמר הכנסת יצאו מן הרחבה, יחלפו ליד בימת הכבוד, יצדיעו ליושב ראש הכנסת עד אחרון הצועדים הוא רב נגד צדוק שוקר שצועד כאן בסוף הטור, עוד מעט גם נוכל לראות אותו, כבר הרבה שנים הוא צועד כאן, 19 שנים הוא אמר לי קודם, שנה שעברה אפילו נפרדנו ממנו, אבל השנה שוב קראו לו לדגל, אמרו לו את הטקס הזה אי אפשר לעבור בלעדיך. אז הנה צדוק שוקר שוב נמצא כאן ברחבה ועוד אומר לי אני אמשיך לכאן עוד הרבה שנים. לימין, והערב יום העצמאות, שלל אירועים, במות בידור, אולי השנה עם פחות אומנים ידועים בגלל חרם המחירים של הרשויות המקומיות נגד האומנים, אבל זיקוקין דינו יש ועוד איך יש, עוד מעט גם נראה מופע זיקוקין מרהיב כאן בהר הרצל. דבר אחד בטוח, עצה אחת קטנה, התרחקו מהתרסיסים, מהיורש הלא סימפטי והלא מוצלח של פטישי הפלסטיק. מחר יפתח צה"ל מספר בסיסים לביקורים, יוקמו חניונים ותהיינה תערוכות נשק, אבל המוזיאונים של משרד הביטחון יהיו סגורים בגלל עיצומים של העובדים, כן, גם זה חלק מחיינו. החברה להגנת הטבע, הרשות לשמירת הטבע והגנים הלאומיים מקיימים אירועים בחיק הטבע. ודבר חשוב, הכנסת, שיום חגה, כמו שאמרנו, הזכרנו זאת הרבה היום, יום חג היובל, תהיה פתוחה מחר לקהל הרחב. ועוד פרט אחד, תהיו זהירים.